פסח בפינה והניקיונות כבר בסיאם, יצאנו לבדוק מהי עגלת הקניות האולטימטיבית לניקיונות. סל המנצח לפסח, רשימת מוצרים בסיסית, לא צריך להתפרע, להשתגע, להשתולל, רגוע. ובשביל המשימה גייסנו את סימה ביטון, הידועה ברשתות החברתיות, בתור המקרצפת. את מרגישה פה קצת כמו ילד בחנות ממתקים? בול. בול. כן? בול. לא יכולת לתאר את זה מדויק יותר. אני בגן עדן. אוקיי, ומה יש לנו פה בסל? זה הסל הבסיסי שלי לפסח. עם הרשימה הבסיסית הזו אפשר לנקות ולקרצף את הבית מצוין. הגענו איתה לזולסטוק. אז טוב, אקונומיקה, אבל שוב, לא להיות חולות אקונומיקה, אני מבקשת, בעדינות, בקטנה, ורק ממש איפה שצריך. אם בנות אומרות לך, אני מנקה את כל הכלים, שוטפת עם אקונומיקה, את כל השיש. לא, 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 לא. לא להתפרע עם חומרים חזקים יותר מדי, מתחילים עם החומרים הקלים. מלא דברים שאפשר להתחיל איתם לפני שהם מתפרעים ושולפים את התותחים הכבדים. הספוג הפלא לנרוסטה. לוקחים את הדבר הזה על תנור מלוכלך. בלי מים, בלי חומרים, בלי כלום, מתמקדים על הכתם באופן יסודי, וכל הכתמים נעלמים. אחרי שניים, שלושה ספוגים, יש לכם תנור חדש. אבל על מה סימה לא תוותר בניקיונות? על החומץ. חומץ. השקוף, הצלול, הוא הסינתטי והמתאים לניקיון. אפשר להוסיף אותו לשליפת רצפות. אפשר לנקות איתו גם כלים, גם למדיח כלים, גם למכונת כביסה, גם באופן קבוע הוא יכול להחליף את המרכך. זאת אומרת שהוא יכול להחליף הרבה מאוד מוצרי ניקיון אחרים. נכון. רק החומץ. נכון, הטבעי של פעם, מה היו עושים פעם? והיה נקי, הבתים היו נקיים. כמה תעלה לנו עגלת הקניות עם המוצרים המנצחים של סימה? למי שלא מכיר, צמר פלדה הוא חומר של סבתות, שיטת הסבתא. הדבר הזה מבריק סירי נרוסטה ברמות שאת לא מבינה. משפשפים את הכתמים, את לא צריכה לעבוד קשה, זה מקל בסוף השימוש, פשוט לפח, כי זה מחליד. את המוצר הזה את מכירה? בגדול. אז אוקיי, אצלי בכל מקלחון ובכל מקום שיש שיש, תמיד יש אחד כזה. זה מונע את היווצרות של האבנית, ואז אין צורך לנקות. ייבשתם, פתרתם לעצמכם שעות של לחפש חומרים חזקים להוריד אבנית. אז סימה, לא באמת צריך לקנות, להתפרע עם שלל מוצרים, אפשר להרכיב סל שהוא יחסית בסיסי? תראי, בעיקרון זה כמו בבגדים פחות או יותר, לא צריך כל כך הרבה זוגות נעליים, לא צריך כל כך הרבה ג'ינסים, אבל זה כיף שיש, זה מותרות. אפשר להסתפק בחבילה בסיסית, ואיתה לעשות את כל השימושים, הרעיון הוא באמת הטכניקה, הגישה, ההתמדה והשמירה היומיומית.